אם אתה לא תעשה תפילות לבורא עולם, ואת ההשתדלות שאתה צריך לעשות ותעבוד על המידות שלך להיות בן אדם, מישהו אחר ייקח לך אותה. זאת אומרת, את האישה משאור שנשמתך אף אחד בעולם לא יכול לקחת, יהפך העולם, 40 יום לפני יצירת טבלה זה כבר נקבע. אבל את האישה שקרובה אליך, ואתה לא יכול לדעת אם יש לך אישה משאור שנשמתך או לא, על זה אומרת לך הגמרא, תהיה צדיק, ואני אומר את זה לגברים, אחים יקרים שלי, אהובים שלי, רוצה אני בטובתכם בלבד. אני שואל גבר, אני עושה את זה בסמינרים הרבה, והם בהלם. אני שואל את הגברים, האם אתם רוצים בחורה צנועה? אין גבר בעולם שלא אומר כן בקול גדול. האם אתה רוצה אישה שלא תהיה דברנית ולא תדבר עם גברים אחרים? בוודאי, מה השאלה? האם אתה רוצה אישה שלא תשוטט באינטרנט במקומות לא צנועים? בוודאי שאני רוצה. האם אתה רוצה אשת בית? והוא אומר לי כן. ואז באה השאלה, האם גם אתה כזה? אתה גם כזה נשמה? או שאתה אומר, היא תהיה כזו, אבל אני קצת מסתובב באינטרנט. אני קצת מפטפט עם פה, מפטפט. הלו, נשמה, בורא עולם לא פרייר. מה נראה לך? אתה תעשה שטויות ונותן לך אישה צדיקה, יראת שמיים, מתוקה ונאמנה? לא בובה. אתה רוצה אחת כזו? תהיה אתה אחד כזה. גם לנשים אני אומר את זה. נשים יקרות, כשאת רוצה את הבעל ואת מסמנת, את רוצה בעל צנוע, אין ספק. שהעיניים שלו יהיו נושאות אלייך, כן. שהלב שלו יהיה נאמן אלייך, כן. את חייבת להיות כזו.